מחלקה פנימית ד' בבית החולים השרון בפתח תקווה הייתה אחת המחלקות הראשונות בארץ שהפכה למחלקת קורונה. דוקטור דרור דיקר, מנהל המחלקה, קיבל על עצמו ועל צוותו את המשימה להוביל את המאבק הרפואי מול הנגיף החדש והלא מוכר. עם התפשטות המגפה נפטרה גם יהודית, אמו של דרור, מי שבזכותה ובהשראתה בחר דרור בלימודי הרפואה. על אף האבל האישי הכבד, דוקטור דיקר לא עזב את בית החולים. את ימי השבעה הוא קיים במחלקה, כשהוא ממשיך להילחם על חיי מטופליו. דוקטור דרור דיקר מייצג את מסירות נפשם ועוז רוחם של צוותי הרפואה והעזרה הראשונה בישראל. תעלה המשואה! כן, מצלמות כאן חדשות של שירלי ברקוביץ' ליוו את דוקטור דיקר. בן ליהודית ושמשון, זיכרונם לברכה, משיא משואה זו, לכבוד חבריי הרופאים, הרופאות וכל צוותי הרפואה, אשר העמידו את בריאות חוליהם לפני בריאותם שלהם, והתגייסו בשנה האחרונה באומץ, במסירות ובמחויבות אין קץ, להבראתם ולהקלת סבלם של חולי הקורונה. לכבוד המחלימים מכלל שכבות החברה הישראלית שתמכו זה בזה בימי האשפוז הקשים, ולזכר הנפטרים. לכבוד דור ההמשך של הרפואה הפנימית ורפואת הקהילה, המתייצב לדגל לכל משימה, קטנה כגדולה, כחלוץ לפני המחלה. ולכבוד עם ישראל, שמאמין בנו, אנשי ונשות מערכת הבריאות, ונותן לנו תמיכה ואהבה אין קץ. לתפארת מדינת ישראל. קבוצה מרשימה מאוד מאוד של מסיעי משואות. כל ההר כאן מריע לאדי גוזי, לשירה איזקוב, לדרור דיקר.